טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ערב טוב וחודש טוב ומבורך. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס תיקון הפרנסה. תיקון הפרנסה, השיעור שלנו זה שיעור משלים לשיעור הקודם שלמדנו עם עני תושיע, למדנו הרבה סגולות לפרנסה, הרבה סגולות איך צריך להיזהר ולא לבוא לידי עניות. היום אנחנו נלמד שיעור שנקרא תיקון הפרנסה, והוא מה יעשה אדם שנזהר בכל הסגולות שלמדנו ועוד כהנה וכהנה, ועם כל זאת עדיין קשה לו בפרנסה. הוא נזהר, הוא מכוון בפותח את ידיך, הוא משתדל, ועם כל זאת עדיין קשה לו. למה? מה הסיבה? בהמשך השיעור אנחנו גם כן נלמד מה הקשר לשבוע הזה, הוא שבוע מיוחד מאוד, השבוע האחרון השנה הזאת לימי השובבים, תיקון הברית, ימי השובבים שגילה רבנו האריזל. השבוע הזה פרשת תצווה בשנה מעוברת עד שבת קודש הקרובה, אפשר עדיין לחטוף ולתקן. נלמד מה הקשר בין הפרנסה לבין הזיווג לבין השבוע הזה, אם ירצה השם בהמשך. את השיעור אנחנו נתחיל בדברים האהובים בעולם, יוקר המחירים. לצערנו כולנו שומעים, האינפלציה דוהרת, המחירים, אין לך יום שלא רודף את חברו, היוקר מאמיר. אם ניתן דוגמאות, מהערב, יותר נכון ממחר, 8 בפברואר, עולה הלחם ב-3.33%. ממחר הלחם עולה. לחם אחיד לדוגמה, פרוס, יעלה 7 שקלים 38 אגורות. זה לא אצלנו, זה בכל מקום, בכל אתר ואתר, תשאל אותם. יותר יקר אתה אומר. אם כן, מחיר הלחם בעלייה, אבל לא רק הלחם, ב-15 שנים האחרונות, תשמעו רבותיי נתונים, מחיר הלחם גבוה פי 3 מקצב עליית המדד. זאת אומרת, הלחם התייקר ב-192% לעומת המדד שעלה ב-68%. פי 3 מכל עליית המדד זה לחם. לחם זה בסיס, מה אתה אוכל? וזה מתייקר. מה קורה עם החלב? החלב כבר הקדים את הלחם. הראשונה מחברות הגדולות שתבצע עליית מחירים במוצרי החלב זאת תנובה. העלייה תהיה בין 0.8% לבין 4.5% בכל מחירי החלב ותוצרת החלב. לדוגמה, מחיר הקוטג' יעלה ב-4.5%. הגבינות המלוחות ב-3.8%. החלב ושוקו יעלו ב-3.3%. וכן על זה הדרך. גם מהחלב, גם מזה לא השאירו לך לא לחם ולא חלב. טוב, אתה רוצה לגור כבר באיזה מקום, עזוב לחם חלב, בוא נאכל מהצדקה, אבל בואו נגור באיזה בית. מחירי הדירות בישראל זינקו בעשור האחרון בין 70 ל-100%. בירושלים עליית המחירים של הדירות 100% בעשור האחרון. בתל אביב 77%. וכן בשאר מקומות בארץ, רק בצפון זה בירידה גדולה. אבל במרכז הארץ, בדרום, מחירי הדירות מרקיעים שחקים. אז יש לנו לחם, יש לנו חלב, יש לנו מחיר הדירות. ומה קורה עם הדלק, כמו שכולכם יודעים? שיא של כל הזמנים, עד לפני פחות משנתיים, עמד מחירו של אוקטן 95, פחות מ5 שקלים. היום 7 שקלים 26 אגורות בשירות עצמי הכוונה.
למעלה מ2 שקלים 26 אגורות. אתם צוחקים? אצלי זה מתבטא משמעותית. אני שם בחודש על דלק 4,800 שקל. 4,800 שקל על דלק. יש לי קבלות, מי שרוצה אני אראה לו. זה לפני העלייה, עד לפני חודש. עכשיו לאיפה נגיע? מה זה? בבולמביה יש איזו מדינה בעולם, איך קוראים אותה? עשה לי בלגן בראש כבר. בוליביה. לא פטרוזיליה, בוליביה. שם החליט הנשיא להעלות את הדלק אחרי 6 שנים של הקפאה. 6 שנים לא העלו את הדלק. אחרי 6 שנים החליט להעלות את הדלק. יצאו כל התושבים להפגנה, גדשו את הרחובות, קראו להדיח אותו מהכיסא, הוא קם ואמר ההתייקרות מבוטלת. אין, מעלים את המחירים, אחרי 6 שנים מעלים את הדלק של הקפאה. איפה בכלל, על מה הם עומדים על הדלק? שם 92 סנט היה, 3.3 שקל. רצו לעשות, זה מה שרצו לעלות את זה, ל3.3 שקל לאוקטן. על זה יצאו להפגנות. אפילו לא חצי מה שכאן, במחיר שלנו ביוקר. טוב רבותיי, אחרי שראינו שהמצב של הדור, אני לא קורא לעם לצאת להפגנה ולהדיח את הנשיא, לא זה הכוונה שלי, מסכן זקן, תנו לו לגמור בכבוד. לא זו הכוונה, רק המשמעות היא, אנחנו נמצאים בתוך מציאות של אינפלציה דוהרת, של יוקר מאמיר, אנחנו חיים את זה, חיים את הקשיים האלה, והשאלה על מה ולמה. שאלה עוד לפני הכל נשאלת, למה אני צריך לטרוח אחרי פרנסה, תגיד לי? מי צריך את הכאב ראש הזה? בא רבנו האור החיים הקדוש, בספרו, בפרשת בשלח וכותב, פרשת שלח לך וכותב, אמרו חכמי האמת, יש עוף אחד בעולם, חי בלי מזון, רק באהבת נפשה שאפה רוח, ועל ידי הרוח הוא מתקיים. לא צריך אוכל, לא צריך שתייה, לא צריך כלום. נושם אוויר, זה האוכל שלך. מה אתה אומר? אחלה. מי צריך תנובה? מי צריך לחם? מי צריך זה? למה לך לרדוף כל היום? מאיפה אתה משלם מכולת? מאיפה אתה משלם? אתה נושם אוויר, אתה חי. גמרנו, לא צריך יותר כלום. יש עוף אחד כזה, כך מעיד האור החיים הקדוש. אז למה אנחנו בני אדם כל כך צריכים להיות טרודים ולחפש את האוכל ועד שאתה מביא את האוכל? טוב, זה כולנו יודעים, בכל הדברי מאכל יש ניצוצות קדושים. רבנו הבעל שם טוב הקדוש מסביר, יש פסוק שאומר, רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף. למה יש בן אדם משוגע על פלפל חריף? ואילו חברו לא מדבר אליו פלפל חריף, הוא כל הזמן תן לו דבש. מלפפון לא במלח, תן לו בסוכר. כל דבר הוא רוצה מתוק, לא רוצה לשמוע מחריף. והשני רוצה רק חריף. והרביעי משוגע על מיונז, והחמישי שומע חנות פלאפל, עושה פרסה 3 רחובות לא להתקרב לשם. הריח של הפלאפל לא בשבילו. למה כל אחד נדבק במאכל אחר, וכביכול שונא ונרתע ממאכל אחר? אומר רבנו הבעל שם טוב, יש ניצוצות נשמה, חלקי נשמה של האדם באוכל. יש אדם, יש חלקים שייכים לנשמתו, דווקא בבורקס, אז הוא חולה בורקס. הלוואי והיה לו בבית, ליד פותח את הדלת עץ של בורקס. הוא פשוט לעוט אחרי בורקס, כי יש בתוך הבורקס חלקי נשמתו. ויש אחד בפלפל חריף, ויש אחד בפלאפל, ויש אחד לא, ויש אחד כן. אם כן, הכל זה ניצוצות קדושה. לכן צריך האדם לאכול. אבל השאלה נשאלת, למה צריך כל כך לעבוד קשה בשביל לאכול? יש הרבה שאוכלים, אבל לא עובדים כל כך קשה. באה הגמרא מסכת קידושין, דף פ"ב ואומרת, רבי שמעון בן אלעזר אומר, ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות? שמעת פעם על בעל חי שיש לו מקצוע, נרשם בלשכת העבודה? שמעת פעם דבר כזה? והם מתפרנסים שלא בצער. יש להם אוכל בשפע. והלא לא נבראו אלא לשמשני. בשביל מה נבראו בעלי חיים? בשבילי.
ואני נבראתי לשמש את קוני. אינו דין שאתפרנס שלא בצער? וכי לא מגיע לי שאני תכלית הבריאה, שאני לפחות אהיה כמו בעל חי? אז למה אני גרוע מבעל חי, שכל הבעל חי נועד בסך הכל לשרת אותי ויש לו אוכל בשפע, ואני נועדתי לשמש את הקדוש ברוך הוא ולי קשה? והתשובה היא, אלא שהראותי מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. לפי האמת, היית צריך לקבל את האוכל על מגש של כסף וזהב אצלך בבית. אתה לא צריך לעשות כלום, כי אתה נוצרת להיות בן מלך, עובד המלך. עובד המלך לא צריך דאגות פרנסה, הוא צריך לעשות את התפקיד שלו, לא צריך לרוץ אחרי הפרנסה. אז למה יש לי בעיות כלכליות? בגלל שהראותי את מעשיי, חטאתי וקיפחתי את פרנסתי. מה זה קיפחתי? אומרים המפרשים, קיפחתי, קצצו את רגלי הפרנסה. במקום שהפרנסה תרדוף אחריי, אני רודף אחרי הפרנסה. לפי האמת, אדם תקני, אדם שלא חטא, הפרנסה צריכה לרדוף אחריו. למה? זה מה מגיע לך מהשמיים, זה מה ידביק אותך. כי זה מה שמגיע לך. לא רק צרות צריכים להדביק את הבן אדם, גם ישועות. אם מגיע לך, יבואו, ידפקו לך בדלת, יגידו לך, כך זה שלך. לא צריך שתקנה אפילו כרטיס פייס. לא צריך כלום. איפה אברהם? לא בא היום. לא צריך תקנה לא כרטיס פייס, לא כלום. יבוא לך ישועה עד דרך. אלא שהראותי את מעשיי, לכן קיפחתי את פרנסתי. אני צריך לרוץ אחרי הפרנסה. אנחנו נלמד כרגע, רבותיי, בזוהר הקדוש, שני דברים על פי פשט שאמרו לנו חז"ל, ויש לזה הסבר פשוט. על פי פשט, מה בן אדם צריך להיזהר? אחר כך נלמד איזה סוד יש בדברים האלה, ואיך זה מתפרש על פי הסוד, ואיזה עבירה יש פה על פי הסוד. קודם נלמד עצה על פי פשט, אחר כך נראה מה גנוז בזה בסוד. ואלו דברים שמונעים בעיקר את הפרנסה, גם לבן אדם שנזהר בכל הסגולות ובכל הישועות ובכל מה שכתוב, עם כל זאת קשה לו. מה הם? בואו נקרא בפנים. אומר הזוהר הקדוש, תלת העינון דגרמין בישה לגרמיו. 3 בני אדם הם הגורמים רעה לעצמם. אחד מהם הוא מן דזרק נעמה או פירורים דעות באו כזית. מי שזורק לחם או פירורים שיש בהם כזית. כי לפי שמבזה את האוכלים, אף למעלה מונעים ממנו שפע הפרנסה, ובא לידי עניות, רחמנא ליצלן. יש לך לחם, ואדם זורק את הלחם לפח, ככה. יש לך מיותר, תן לתרנגולים, שים אותו בצד, אבל לא בזלזול, אל תזרוק אותו בזלזול. ובגינדה, מסקנה, מן דמזלזל בנעמה, לפיכך מי שמזלזל בלחם, וזריק לבהרעה וזורק אותו לארץ, עניותה רדיפה בתרי, העניות רודפת אחריו. ואחד ממנה התפקד על דה, ממונה אחד נתמנה על מי שמזלזל בלחם. והיא רדיפה בתרי למאב לעניותה. המלאך הזה רודף אחריו להביא לו עניות. ולה יפוק מן עלמא עד יצטרך לבריין. לא יצא זה האדם מהעולם עד שיצטרך לבריות. ועלה כתיב ועליו נאמר, נודד הוא ללחם איה. שפירושו נודד הוא ויח מטלטל בגלה מאתר לאתר ללחם. הוא ילך נע ונד, מטולטל ממקומו וגולה ממקום למקום לחפש לחם. אייהו שימצאהו. ולית מנדי ישגח עליה, אין מי שישגיח עליו. הדאוד הכתיב זהו שכתוב איה מנדי רחם עליה, אייהו מי שירחם עליו. בגין דלה ישכח, לפי שלא ימצא שום אדם שירחם עליו וייתן לו לחם לאכול. הדברים האלו שקראתי לפניכם כרגע בזוהר, זה לא רק זוהר, זו גמרא ושולחן ערוך. ואני אסביר את הדברים. הגמרא במסכת חולין, בדף ק"ה, מספרת גם סיפור, ואני אתרגם את זה. אומרת הגמרא ככה, אמר רביה, בתחילה הייתי סבור שהאדם שאוכל ונשאר פירורים מסביב, צריך לאסוף אותם ולא להשליך אותם בגלל נקיות. זה לא נקי שאדם ייקח, יעיף ככה את כל הפירורים ככה ברגע. חשבתי שזה רק עניין של נקיות. עד שאמר לי רבא שהטעם משום שזה מביא את האדם לידי עניות, לא רק בגלל נקיות, אלא אם אתה מזלזל בפירורים שנשארים, מביא את האדם רחמנא ליצלן גם לידי עניות. מה עשה?
באדם אחד שהשר של עניות היה מחזר אחריו לתפוס אותו ולהביא אותו לידי עניות. יש הרבה מקטרגים, אחד מהשרים הממונים על העניות היה מחפש אחרי אותו אדם, בוא נראה שיעשה משהו לא במקום, אני מעני אותו. אבל לא הצליח לתפוס אותו. למה? כי בעיקר היה נזהר תמיד שהוא אוכל, נשאר פירורים, לא להשליך את הפירורים האלה לפח כמות שהם, או לא להטיל אותם בצורה של ביזיון, אלא היה לוקח אותם בצורה מכובדת, שם אותם לציפורים, או שם אותם בנהר, אבל לא בצורה מזולזלת. יום אחד, אותו אדם, כפירים רשו ורעבו, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. יום אחד, אומרים חז"ל, אותו אדם אכל את הלחם שלו על העשבים שבשדה. ישב על הדשא, אכל שם לחם. המלאך הזה, השר שהיה מחפש להביא אותו לידי עניות, רקד באותו יום. אמר, זהו, זה עכשיו אוכל על העשב, על הדשא, ייפול לו פירורים, אני עכשיו יכול עליו, זהו זה. זה זלזל עכשיו בפירורים. מה עשה אותו אדם? גמר לאכול, ברך ברכת המזון, הלך והביא מעדר, עקר את העשבים עם הפירורים ושם את זה בנהר. שמע אותו מלאך, ראה אותו מלאך מה הוא עושה, התחיל לצעוק, אוי לי שהאדם הזה ניצח אותי, הוציא אותי מהבית שלו, אין לי עליו שליטה. זה דאג שלא ייפול שום פירור בשום מקום. זוהי ההלכה בשולחן ערוך אור החיים סימן ק"פ סעיף ד', אסור לאדם לזלזל בפירורים של לחם או של עוגיות, נשאר לך משהו, זה שפע שנתנו לך מהשמיים. אם אתה מזלזל בזה ובדרך מאוסה משליך את זה, רחמנא ליצלן, בפרט שאוכלים בשבת, אז לא תמיד מספיקים לגמור את כל החלה, כל מה שיש. לפעמים נשאר איזה חצי פרוסונת או נשאר משהו. כשמנקים את השולחן או לוקחים את הניילון חד פעמי, לא לוקחים את הכל ככה עם הלחם ועם הכל ושמים בתוך האשפתון, בתוך הפח. זה זלזול הלחם. אלא לוקחים את אותו לחם ושמים אותו בצד. אם אפשר, אז מוצאי שבת נותנים אותו לציפורים, שמים עליו קצת מים, שים אותו בצלחת לציפורים. ואם אין שום דרך, אז תעטוף אותו בצורה מכובדת, ושים אותו בצורה מכובדת ליד הפח. בצורה מכובדת, אבל לא להשליך ולזלזל בפירורים. רבותיי, זוהי הלכה, שלמדנו הלכה כרגע, הלכה. אבל יש פה סוד אחרי ההלכה הזאת. על פי ההלכה, מי שמזלזל בפירורים, מגיע לידי עניות, אבל יש צופן מתחת להלכה הזאת. מה הסוד שיש כאן? יש עוד דבר שנקרא פירורים, וזה פירורי הזרע של האדם. טיפת זרעו של האדם, כל טיפה וטיפה היא פירור. בואו נראה מה קורה כאן. אמר ראיה מאמנה, ראיה מאמנה זו נשמת משה רבנו עליו השלום. וככה הוא אומר בישיבת רבי שמעון בר יוחאי, מאן דמזלזל בפירורים דנעמה, מי שמזלזל בפירורים של לחם וזריק לון באתר דלה יצטריך, זורק אותם במקום שאינו ראוי, אז מה למדנו? העניות רודף אחריו כמו שכתוב לאל בזוהר. כל שכן מאן דמזלזל בפירורים דמוחה, כל שכן מי שמזלזל בפירורים של המוח, דהינון טיפין דזרע, שהם טיפות של זרע, דזריק לון בהרעה, שזורק אותם על הארץ, רצה לומר שמשחית דרכו על הארץ, ודאי שיענש בעניות רחמנא ליצלן. דהתמר בהון שנאמר בהם כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, על הארץ זה לא דווקא על הקרקע, אלא שמוציא את זרעו ומשליך אותו לחינם. או אפשרות אחרת, לא לחינם. דזריק לון או שזורק את הטיפות, אפילו באשתו, אבל נידה, או בבת אל נחר שזו גויה, או שפחה או בזונה. את הטיפות של המשך הקודש, שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, ועל פי הרופאים שיודע, מכל טיפה קטנה, יש צלם של אדם שלם. מכל חלקי קטן. הקדוש ברוך הוא נתן באדם כוח כזה גדול, ורחמנא ליצלן מי שמאבד את זרעו, קל וחומר כמה עניות באה עליו. בואו נקרא עוד קטע, וממשיך ואמר. מאן דפגים טיפה דילה, מי שפוגם את הטיפה שלו, רצה לומר שמשחית זרעו לבטלה רחמנא ליצלן.
יתקרא בת זוגה מצא פרוסה, נקראת בת זוגו מצא פרוסה. הוא עוד לא התחתן. מה קורה עם אשתו? או אם הוא כן התחתן, מה יקרה עם אשתו? לפי שפרס וזרק לבטלה חלק הטיפות שהיו ראויות לתת לה. לחם עוני, היא נקראת לחם עוני כי האישה נקראת לחם, כמו שכתוב כי עם הלחם אשר הוא אוכל, לפי שהוא נעשה עני על ידי שהשחית את זרעו המביא לידי עניות. ורזה דמילה וסוד הדבר, כי כל מן דמזלזל בנעמה, כל המזלזל בלחם, דהיינו באשתו שנקראת לחם, ומזלזל בה שאינו נותן לה את הטיפות הקדושות, או בפירורין דנעמה דינון טיפין, או בפירורי הלחם שהם טיפים, רצה לומר שזורק טיפות הזרע לארץ, לבטלה, אז עניות כרדיפה בתרה, עניות רודפת אחריו. כי היסוד משפיע שפע פרנסה לכל חי, ואם הוא פוגם בו ביסוד, אינו משפיע לו, וגורם עניות לעצמו. אלא צריך לנטרה טיפין דילה, אלא צריך לשמור את הטיפות שלו לאשתו הכשרה. דילה יזריק לון באתר דילה יצטריך, שלא יזרוק אותם למקום שאינו ראוי, דענו לבטלה או באישה פסולה רחמנא ליצלן. והמסקנה, ובגינדה או כמו המראה מתניתים. בשביל זה פרשו חכמי המשנה. הוקירו לנשייך וכאיכא דתתעתרו, תכבדו את נשותיכם כדי שתתעשרו. ואומר כי והוקירו דילאון לנטרה טיפה קדמה. זהו כבודם, לשמור את הטיפה הראשונה לתיתה להם. דלה יעביד בפסולת, שלא יעשה בהטיפות קדושות פסולת שהן הקליפות, שעל ידי פגם הברית שלו קודם שנשא אשתו הכשרה. ארחיב ואסביר את הדברים. חז"ל לימדו אותנו בגמרא, מסכת בבא מציעא, הלכה שהיא על פי הפשט, אבל הזוהר גם את ההלכה הזאת עושה ממנה סוד. אמר רבי חלבו, לעולם יהיה האדם זהיר בכבוד אשתו. תמיד תכבד את אשתך. שאין הברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו. שנאמר לאברהם, היטיב בעבורה. היטיב הקדוש ברוך הוא לאברהם בעבורה של שרה. אומרת הגמרא, בא רבא ואמר לבני מחוזה, הוקירו לנשייכו כאיכא דתתעתרו. תכבדו את נשותיכם כדי שתתעשרו. זה פשט ההלכה. הלאה, אומרת ההלכה, וזו גמרא מסכת שבת. אדם שגורם לזלזל באשתו, אינו רואה סימן ברכה. אדם שמזלזל באשתו עד שהיא מקללת אותו בפניו, בא לידי עניות. כך אומרת הגמרא, כגון מה? אומר רבא, מסכת שבת, כגון שהוא מונע מלקנות לה חפצים ויש לו. הוא יכול לתת לה משהו, היא מבקשת ממנו בקשה, יש לו והוא מונע בעדה כדי לצער אותה, והיא מקללת אותו בפניו, הכללה הזאת תתקיים רחמנא ליצלן. כך אומרת הגמרא, והוא יבוא לידי עניות. זוהי פשט דברי הגמרא. בא הזוהר ואומר, תשמע, פשט הוא פשט, אבל שים אותו בצד, בוא אני אלמד אותך איך הוא עטוף עם סוד. אתה יודע מה הכבוד הכי גדול של האישה? זה מה שנתן הקדוש ברוך הוא לגבר, והוא צריך לתת לה. את הטיפות הקדושות שלו, זה הכבוד שהוא שומר אותה רק בשביל אשתו. והאדם שמכבד את אשתו, הטיפות הראשונות שלו, ולא הולך לפני החתונה וחוטא, או גם אם הוא חטא הוא לא ממשיך לחטוא, וגם אם הוא נשוי רחמנא ליצלן הוא לא ממשיך עם דברים אלו בצורות האסורות, זה נקרא שהוא מכבד את אשתו. אבל אחרת, כשם שהאדם שמזלזל באשתו מגיע לידי עניות, כך אותו אדם שמוציא זרע לבטלה מגיע לידי עניות. לקח הזוהר הקדוש שני הלכות בשולחן ערוך פשוטות. הראשונה, אדם שאוכל לחם וזורק פירורים, זה פשט ההלכה. השנייה, חייב אדם לכבד את אשתו. עשה הזוהר הקדוש מההלכה הזאת והראה לך, יש בו גם סוד. פירורים רומז גם לטיפות זרע. מי שמשחית אותם מגיע לידי עניות. כבוד האישה זה לתת לה את הכוח הראשון, ומי שלא עושה את זה מגיע לידי עניות. בא שלמה המלך בספר משלי ואומר לנו מספר פסוקים. כי בעד אישה זונה עד כיכר לחם. ספר משלי פרק ו' פסוק כ"ו. מה אומר שלמה? כי בעד אישה זונה, אדם שהולך לאישה כזאת פרוצה,
עד כיכר לחם יבוא לידי עניות וחוסר כל טוב, כך אומר רש"י. באה הגמרא מסכת סוטה, אמר רבא, מה פירוש הפסוק כי בעד אישה זונה עד כיכר לחם? כל הבעל אישה זונה לסוף מבקש כיכר לחם ואינו מוצא, הוא יגיע לידי עניות בסוף. לא דווקא על פי דרך הטבע מרוב האתנן שהוא מוציא לכן לא יישאר לו, לא, אלא מהשמיים ידאגו גם בדרך סגולית, רחמנא ליצלן, אם אותו אדם לא חוזר בתשובה שהוא יתמוטט. בעד אישה זונה עד כיכר לחם. בא שלמה בספר משלי פרק כ"ט, אומר עוד פסוק, ורועה זונות יאבד און. מה זה רועה? מלשון רעות וחיבור. אחד שמתחבר עם פרוצות יאבד און. איזה און? בין אם קיבל בירושה מאוויר, בין אם זה כספו שלו, הכל יאבד ממנו. מכאן אנחנו למדים שאדם שרחמנא ליצלן פוגם בברית, אם הוא לא חוזר בתשובה כמובן, נלמד בהמשך הזוהר מה קורה אם הוא חוזר בתשובה, אבל כרגע בפשטות כל אדם שפוגם בברית רחמנא ליצלן מגיע למצב של עוני, קשיי פרנסה. יש הכל בשפע, הוא עובד ומקבל משכורת, אבל לא גומר את החודש. מאחד אנחנו למדים את זה. באה הגמרא מסכת גיטין, דף נ"ז, מספרת לנו סיפור. אומרת הגמרא, מעשה היה, תראו רק, לפני שנחרב בית המקדש, איך היו רואים השגחה פרטית מהשמיים. לא סתם קורה דבר, לא סתם עולה מחירים, יורד מחירים, היה להם כל דבר, מחשבה, הכל בהשגחה פרטית מהשמיים. וידעו למה קורה. מעשה, ועמדו 40 מודיות בדינר. נחסר השער מודיעה אחת. זאת אומרת, התבואה התייקרה ב1%. זה מה שקרה. עלה המחירים של הלחם באחוז. לא 3.33 כמו הערב, אלא 1% עלה המחירים של הלחם. מה עושים כולם? מפשפשים איזה עוון יש. למה הגיעו לעלות המחיר של הלחם? איזה עוון חטאנו? בדקו ומצאו, הגיעו למסקנה. אב ובנו שבאו על נערה מאורסה ביום הכיפורים. בכל עם ישראל מצאו חוטא אחד. אבא ובן שחטאו ביום כיפור עם איזה נערה מאורסה. הביאום לבית דין. הענישו אותם על פי דין התורה את האבא והבן, וחזר השער למקומו. החזירו את המחיר כמו שהיה קודם. מי שהעלה את המחיר, או מי שהוריד את המחיר, זה הגויים, זה השלטון, בכלל לא היה להם קשר עם חכמי ישראל. אבל חכמי ישראל שרואים עליית מחיר, משהו לא מסתדר, יש חטאים. יוקר, כשאין פרנסה, פתאום על כל עם ישראל יש איזה נגע בינינו. חוקרים, מוצאים, הנה אב ובן שחוטאים בזנות. כותב רבנו הבן איש חי בספרו, פרשת פנחס, ידוע, אין עוון מזיק לישראל בשפע פרנסה, כמו עוון הזנות. שנאמר כי בעד אישה זונה עד כיכר לחם, רצה לומר עוון אישה זונה נוגע בכיכר לחם שהוא שפע פרנסה. למה? כי כשם שהאדם מעיז את פניו וחוטא עם אישה אסורה לו, זה יכול להיות גם חברה לפני החתונה, כן, היא אסורה לו. כי כשם שהאדם מעיז את פניו וחוטא באישה אסורה לו, כך מעיזה אשת השטן להעיז את פניה, לגשת אל הקודש ולחטוף משפע הקדושה של האדם ומפרנסתו. ולכן מתמעט את השפע שלו. הוא העיז את פניו ולקחת ממקום האסור הנאה. מה עושה אשת השטן? מידה כנגד מידה, פולשת למקום הקדושה, לתקציב שקבעו לראובן בן שמעון הזה בראש השנה, חתמו אותו ביום הכיפורים בנעילה, כמה טוב יהיה לו השנה, ושמה שתי ידיים מידה כנגד מידה. ולכן כותב רבנו הבן איש חי, כאשר רואים חסרון הפרנסה בדור או עליית מחירים,
יראו שהעוון גורם של זנות למעט שפע הפרנסה יותר מכל. זה הדבר הקשה ביותר. ועל זה ניבאו חז"ל בגמרא מסכת סוטה, וכן בגמרא מסכת קידושין, בעקבתא דמשיחא, לפני ביאת משיח, חוצפה יסגה, יהיה חוצפה גדולה. היוקר יאמיר, יוקר גדול יהיה, בית הוועד יהיה לזנות. ראית בתל אביב, יש רחוב לוינסקי, רחוב, כל מיני רחובות של אדמו"רים היה שם. עד לפני 50 שנה, תל אביב הישנה, כל בית, כל כמה בתים היה בית כנסת, רחמנא ליצלן. מה היום רחמנא ליצלן, מה עשו שם? איך בית הוועד, מקום שהיו מתוועדים בו ללמוד תורה, פתאום הופך להיות מקום זנות? זנות ויוקר הולך ביחד. דור שבן דוד בא עזו תרבה, היוקר יעוות עד שתכלה פרוטה מן הכיס. מכאן לימדו אותנו חז"ל, תדע לך, מידה כנגד מידה. אשתו של האדם נקראת לחם, כמו שכתוב על יוסף הצדיק, שאומר על אדוניו, לא מנע ממני שום דבר, כי אם הלחם אשר הוא אוכל. לא רוצה להגיד אשתו, אז אמר הלחם אשר הוא אוכל. אישה נקראת לחם. אדם שמזלזל בלחם, שזה לחם כפשוטו, כיכר לחם, או באשתו שנקראת לחם, ואת השפע קודש, שזה פירורי הלחם, או שזה פירורי ניצוצות הקדושה שיש לו בזרע קודש, במקום לתת את זה ללחם האמיתי שלו, הוא מפזר את זה בלחם אחר, רחמנא ליצלן, במקום אחר. אז אשת השטן עכשיו חוטפת את הלחם שלו מצד הקדושה. נמצאנו למדים, חוסר פרנסה של האדם מגיע על ידי פגם הברית, אבל זה לא רק חוסר פרנסה ממוני. קשה להגיד, ומה שכתוב כאן שיהיה רק על שונאי ישראל, הגמרא מסכת סוטה דף י' אומרת, אמר רבי יוחנן, כל המזנה, אשתו מזנה עליו. ככה אומרת הגמרא. והגמרא מביאה פסוק, שנאמר, אם נפתה ליבי על אישה ועל פתח ראי ערבתי, וכתיב תטחן לאחר אשתי ועליה חירון אחרין. אומרת הגמרא, הוא בקרה ואיתתה בבוצינה. זאת אומרת, זה מין אחד, זה הולך לפה, במה שהוא עושה גם היא עסוקה. זו גמרא מסכת סוטה דף י'. שלא יחשוב לו האדם, מה בראש שלי מותר לי, שמור עיניים, לא שמור עיניים, דבר עם ההיא, צחק עם ההוא, אז מה, מסגרת התפקיד. כל אחד מסגרת תפקידו, זה עובד פקיד, זה עובד שוטר, זה עובד, זה מסגרת תפקידו, אז מחליף מילה, צוחק פה ושם. מה שאתה עושה, תדע, אשתך משכפלת אותך בצד השני. אתה חושב שהיא לא בקטע, ככה אתה חושב, אבל זו גמרא מפורשת. למה? מידה כנגד מידה. כל מי שלא נותן את כוחותיו במקום הנכון, אז חוטפים מצד הקדושה, הסטרא אחרא חוטפת לו את מה שלא מגיע למקום אחר. המסקנה היא שאדם שפוגם בפגם הברית רחמנא ליצלן, ואני מדגיש את זה ביותר בשיעור הזה, כי אנחנו בשבוע האחרון של ימות השובבים, וכל ערעור כרגע של תשובה בנושא, וכל דיבור על זה, זה מסוגל לתקן, אפילו אם היה מה שהיה, וחטאנו, עבינו, פשענו, נפלנו לאיפה שנפלנו, ואפילו בתוך השובבים כולם. יש עדיין שעות שאפשר עוד להרוויח ולחטוף כרגע לקראת הסוף, ב4-5 ימים הקרובים, עוד לקחת חזרה בעזר השם. ההלכה אם כך אומרת שהפוגם בעוד ברית קודש בא לידי עניות, זוהי גמרא מסכת נידה. הגמרא מסכת נידה אומרת, אמר רבי יוחנן, כל המוציא זרע לבטלה חייב מיתה. חייב מיתה. באה הגמרא ואומרת, מאיפה לומדים שחייב מיתה? ער ועונן. כתוב בתורה פרשת אחרי מות. ער ועונן, הרי על ידי שהיו רחמנא ליצלן מוציאים זרע לבטלה. ואני לא רוצה להרחיב, אבל דבר הכי פשוט, אדם שנכנס לשירותים ומחזיק את ברית המילה בידיים כדי לעשות מרגליים, יכול להגיע בקלות להוצאת זרע לבטלה, בפרט אם הוא בחור. וזה נפסק בשולחן ערוך להלכה, הוא חושב שהוא עושה מרגליים, אבל עם המרגליים יחד הוא מוציא זרע לבטלה. זו הדוגמה הכי אלגנטית שיכלתי לתת כרגע. הוא חושב, אדם שהולך לישון בלילה, לכן אסור להחזיק ביד,
את האיבר, אלא אם הוא חייב להחזיק או לסייע על ידי בגד עבה, אבל לא עם היד אף פעם, מפרט בחור. דבר נוסף, אדם שהולך לישון, אסור לשכב על הבטן, ואסור לשכב על הגב, זוהי הלכה. צריך אדם לשכב על הצד, עד חצי לילה על צד שמאל, ומחצות שיחליף צד לצד ימין, אם הוא יכול. אם לא, זה לא משנה, אבל על הצד, לא שוכבים, לא על הבטן ולא על הגב. דבר זה מסוגל להביא אדם. לא הולכים לישון עם גרביים. כשאדם הולך לשכב ושוכב עם גרביים, הרגליים מכוסות, כמה שהכף רגל חמה יותר, אדם יכול להגיע לידי הוצאת זרע לבטלה. לכן אתה רוצה, תלבש סוודרים, תלבש צעיף, תקשור את עצמך כשאתה הולך לישון, אין בעיה. אבל גרביים אל תשים איתך. כי אם כף הרגל היא קרה, אז כל הגוף הוא קר, ולא תגיע לידי הוצאת זרע לבטלה. בפרט בזה צריך להיזהר. וכן על זה הדרך, לא לאכול מאכלים שמחממים את האדם לפני שהולך לישון, כמו גבינה, חלב רתוח, דבר עם פלפל שחור או פלפל חריף. לפני שהולכים לישון לא אוכלים לא דברים חריפים ולא דברים מתוקים מדי. גם פירות ט"ו בשבט, דברים כאלה מתוקים מדי או חריפים מדי, מתובלנים או מאכלי חלב. תשתה כוס סודה קרה לפני שאתה הולך לישון, לא חייבים לשתות דווקא חלב חם. אתה רוצה חלב חם? שעתיים לפני השינה, אבל לא לפני שהולכים לישון ממש. כל הדברים האלה גורמים לאדם שלא יצא ממנו זרע לבטלה, לא פשוט. בא בספר הברית וכותב כך, בשם רבנו בעל הרוקח, קבלה בידינו והוא בדוק ומנוסה, בניסיון שכל הרגיל בזרע לבטלה. אני מקריא מה הוא כותב. אפילו נולד במזל טוב ומוצלח, מתהפך להיות לו למזל רע, ויהיה גבר לא יצלח בימיו. וכל אשר הוא עושה במלאכה או בסחורה הוא מפסיד. אפילו אם זהב בידו, מתהפך ברוע מזלו לנחושת. מידה כנגד מידה. עד שבסופו יהיה עני ודל כל ימי חייו. ולכן מוציא זרע לבטלה ראשי תיבות מזל, שיכול לעקור אפילו מזלו מכאן לצד השני ההפוך. זה הדבר שגורם לאדם עניות. חפץ חיים כותב, יש הרבה פעמים גזרו על האדם שעבר עבירה כזאת, דין מוות, כי כך כתוב, המוציא זרע לבטלה, ער ועונן מוות. אבל הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם הזה. מה הוא עושה לו ברחמיו? מחליף את המוות בעניות. כי עני חשוב כמת. ולכן אפילו שהוא עושה את כל הסגולות שבעולם ופותח את ידיך ומשביע, רבע שעה הוא מכוון, וכל השיעור הקודם שלמדנו עם עני תושיע נזהר בכל הסגולות ובכל הפרטים, עם כל זה זה לא עוזר. למה? נגזר עליו בעוון זה. ועל זה הפסוק אומר, ארום ממך השם כי דיליתני, הרומם ואשבח אותך ריבונו של העולם שהבאת אותי חס ושלום למצב דלות. למה? ולא שימחת אויבי לי. שהמלאך המוות לא שמח לקחת אותי מהעולם, אז לפחות הבאת למצב דלות. אבל השאלה נשאלת, האם הדלות הזאת והעניות היא עונש נקמה מהשמיים לאדם? זה מיטה ונקמה ועונש שהוא יהיה עני בגלל שהוא עשה כך? או שזו כפרה ותשובה לאדם? התשובה היא, זו כפרה ותשובה לאדם לכפר לו על העוון שיהיה נקי, לטובתו הקדוש ברוך הוא עושה כך. בואו ונקרא, אם הוא יזכה לעבור את העניות ואת המצב הקשה הזה בשתיקה ולא יתרעם כלפי הקדוש ברוך הוא, לא יהיה לו שום דין אחר כך. בתוספת התשובה שתכף נלמד איך. בואו נקרא בפנים בעמוד ב'. ואמר עוד כי מי שפגם בברית וחזר בתשובה, הוא חוזר בתשובה, הוא יותר לא רוצה לחטוא, וחזר בתשובה וצריך עוד למרק את עוונותיו, כי העוון עושה כתם, אז הקדוש ברוך הוא מרחם עליו שלא ימות בעוונו ולא יצטרך להתגלגל עוד הפעם. לכן מענישו בעניות. העניות זה תיקון, ועני חשוב כמת, ובזה יתוקן בעולם הזה בחייו. וטעם הדבר, למה האדם יש לו קשיי פרנסה? זה תיקון בשבילו, תיקון, אתה מבין, תיקון. טעם הדבר, כי מה מיתן פה היא משתניין, מה מת פניו משתנות.
כגב נדע עניין פוי משתניין, כי אין זה עני הנצרך לבקש נדבה מן הבריות, או הלוואה מהבנק, או מהגמח, פניו משתנות מבושה. כמו מת, והוקמו הרי פרשו החכמים על מה שכתוב בספר תהילים, קרום זולות לבני אדם. מפרש מהי קרום זולות? מה פירושו? המילולי. ואמר אלא מאן דאיצטריך לברייתא, אלא מי שצריך לבריות, אנפוי משתניין כקרום. פניו משתנות כמו קרום. זה שם עוף שכשהחמה השמש זורחת מתהפך לכמה גוונים. לפי שנעשה מזולזל, ככה קורה לעוף. העוף הזה כשהשמש זורחת הוא משתנה הצבע שלו. ככה אותו אדם שנצרך לבריות נעשה מזולזל בעיני הבריות, לכן פניו משתנות כמו מת. והנה העניות היא כדי להסיר ממנו הכוח של הקליפה. וכמה נשיכין דאיסורין נשיך לאהו חביה. מלבד העניות, כמה נשיכות ואיסורים נושך אותו הנחש כדי לכפר על עוונותיו. ועל ידי זה יסיר ממנו כוח הנחש שהוא הקליפה. פירוש הדברים, כשם שאדם נהנה במקום האסור, אי אפשר לעוון הזה להיות מתוקן, אלא אם כן מידה כנגד מידה, כנגד ההנאה הזאת, יבוא עליו צער כרגע. כמה שהטמפרטורה של ההנאה הייתה יותר גדולה, ככה גם כן הסבון אחר כך להוציא את אותו חטא צריך יותר מירוק. יש אדם לא תכנן לעבור עבירה, איך שהוא הלך לא יודע, פתאום מצא את עצמו בתוך פח זפת, אחר כך פתאום קם, וואי מה עשיתי, מה זה, לא תכנן, לא כלום. טוב, זה נפל לבוץ, אפשר להוציא אותו מהר, לשטוף אותו מהר גם כן. אבל יש אחד תכנן, הלך קנה בקבוק יין, עשה הכנות, התקלח, שם אפטר שב, אפטר קפוץ, ישב, העביר ערב, אחר כך חטא. זה כשם שהיה יותר בצד השני, יותר מסביב, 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 ככה צריך גם לתקן את זה עם כל מיני חומרים מיוחדים עכשיו. מידה כנגד מידה, אם כן הצרה, הקושי, המירוק, לא הולך לו בחיים. עושה את כל הדברים, ועם כל זאת זה קשה, זה קשה. השידוך מתעכב. למה מתעכב? למה מתעכב? זה לטובתך, חביבי. בוא ננקה אותך, אחר כך תקבל ילדים צדיקים. בוא ננקה אותך, אחר כך אין לך שלום בית כל החיים, אבל אם תתחתן אתה עם כל הבלגן ואיך שאתה אוי ואבוי מה יהיה אחרי החתונה. הרבה פעמים זה לטובת האדם, לטובתו. וממשיך ואמר, ולא עוד ולא רק ממיתה ניצל האדם על ידי עניות, אלא גם מאיסורים קשים ניצל על ידי עניות. וזה שאמר, אלא דעני חשוב כמצורע, והוא ניצל מנגעים ואיסורים קשים על ידי עניות, כי מה מצורע כתוב בו בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע וגומר. כך עני בגדיו קרועים ושערותיו מגודלים. ועוד מה מצורע כתוב בו בדד יישב מחוץ למחנה מושבו, כך עני ערום ויחף, הולך נעבנת ערום ויחף. ולכן לכפר על עוון כלל ישראל. והעניות היא לישראל באתר דצרעת, העניות לישראל במקום צרעת. על ידי זה ניצולים ישראל משאר מיני עונשים ואיסורים קשים. ואני רוצה להדגיש כאן נקודה, כשאנחנו מדברים עני, אין הכוונה שהאדם מסכן, אין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות, אין לו מה ללבוש, אין לו איפה לגור, איזה היפי, איזה אחד זרוק ברחובות. לא, זה הכוונה. כל אדם לפי מעמדו ואיכותו יש לו מצב משבר כלכלי. יש אדם שנתקע וכבר חודשיים אין לו מאיפה לשלם את המשכנתה. אפילו שהוא הולך עם עניבה ופפיונים ועדיין מחייך בעסקים וכו', אבל הוא נמצא במשבר כלכלי. זה עניות לפי רמתו של אותו אדם. ויש אדם פתאום נזכרו בו איזה שרי מיסים, עכשיו הדביקו עליו איזה חקירה שלפני 20 שנה, אין לו כוח לאכול ואין לו כוח לשתות, וכל היום רץ אחרי עורכי דינים ויועצים ואיך ומה ומו. זה משבר כלכלי. כל אדם ואדם, יש אדם שהבן שלו מבקש ממנו משהו, אשתו מבקשת משהו, שלא נדע מצרות, רחמנא ליצלן, לא צריך לפרט על שונאי ישראל, מוחמד עשו לו איזה תאונה, בדיוק הביטוח לא כיסה וכן כיסה, ועכשיו הוא הולך למכור את הבית בשביל זה. זה לא פשוט. המשבר הכלכלי שעובר האדם, בכל מצב, לפי מה שהוא אדם ואיך שהוא אדם, זה תיקון של עניות. כי באותו רגע הוא חסר.
באותו רגע אין לו את מה שהוא רוצה, אפילו יש לו כסף, אבל זה לא ברשותו, אין לו הנאה מזה כרגע להסתכל. זה לא פרוע שתחשוב שהוא הולך ברחוב עם שיער אנטנות וכו', לא. הוא מרוב התרדות, אין לו ראש היום להתגלח, אז הוא דוחה את זה למחר. מרוב התרגות הוא יוצא מבולבל, לא יסתפר, לא זה. זה לא דווקא שנחשוב דבר מוגזם. זה דברים סבירים, וכל הדברים האלה מגיעים בעוון פגם הברית. זרק ניצוצות בבחרותו, בילדותו, בצעירותו, בנשיאותו, במקומות הלא נכונים. עכשיו צריך לתקן את זה. מהשמיים חסים על הבן אדם, שלא יצטרך גיהנום, ושלא יצטרך לבוא עוד פעם בגלגול, כי זה לא קל הדברים האלה. אומרים בוא נתקן לו את זה כאן. איך נתקן לו את זה כאן? ניתן לו קשיים כלכליים. אם כן, כל קושי כלכלי הוא כפרת עוונות. אבל השאלה נשאלת, האם יש דרך עוקפת? הגם שאדם חטא, ועשה מה שעשה, פתאום מוצא את עצמו כבעל תשובה, ריבונו של עולם תעשה טובה, אל תיקח לי את המוסך, עכשיו רק פתחתי אותו. ריבונו של עולם תעזור, עכשיו אל תפגע לי רק בפרנסה. מה עושים? יש דרך עוקפת, הגם שאדם חטא, שלא יגיע למצב של משבר כלכלי. כי הרי למדנו בשיעור הקודם שאיוב אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה בוחר, עניות או איסורים שבעולם? אמר לו, כל האיסורים שבעולם לצד אחד, ועניות לצד שני, לא רוצה עניות, תן לי כל האיסורים שבעולם. אז זה לא דבר קל. אז האם יש דרך עוקפת לאדם שחטא, בצירוף התשובה, שלא יצטרך להגיע לידי עניות? יש. אבל לפני שאני אומר מה יש, אני רוצה לומר, מה אומרים לך שיש ואין? מודעה שהגיעה לידי, יש איזה דבר פלאי שאתה יכול להביא את כל הישועות. מה זה? תליון מפתח תיקון הכללי. יש מפתח, עושים אותו. תליון מעוצב בצורת מפתח, עשוי מיציקת כסף סטרלינג, 925. בחלק העליון של המפתח יש תוספת מטבע מיציקת זהב שמסתובב על ציר. על המפתח יש צירוף אותיות סמך א' למד, שם הפרנסה, מעין בית שמות. מי שרוצה תמונה, איך זה נראה, בבקשה אראה לכם את זה גם בצבעוני. זה מפתח הפרנסה, מפתח תיקון הכללי. אני אגיד לכם גם מי עושה ואיך עושים את זה גם כן, ותכף נראה איזה סגולות גם יש פה. דבר לא פשוט. אם כן, מיציקת כסף סטרלינג 925, תוספת מטבע מיציקת זהב, מסתובב על ציר, אותיות סמך א' למד מעין בית שמות. אתם יודעים מה זה סמך א' למד? סגן אלוף. זה היה מעשה פעם באחד. בא לרב, אמר, אתה רב של זוהר, תעשה טובה, תן לי קמיע. תן לי קמיע, בחייך תן לי קמיע. אומר לו הרב, אני לא מתעסק עם קמיעות, עזוב אותי מקמיעות. לא, אתה חייב תן לי קמיע. אמר לו הרב, אני אתן לך קמיע. כתב לו, קמיע נתן לו. לקח את זה, הלך לבית, לא עמד בלחץ. פתח את זה, את הקמיע. היה כתוב שם סמך א' למד. רעד כולו, אמר סמך א' למד, מי יודע איזה שם זה? הרב שם לו פה. הלך סיפר לחברים שלו, אמרו לו סמך א' למד, אתה יודע מה סמך א' למד? זה שם של פרנסה, שם של ההוא, שם של... אמר להם, אני יודע סמך א' למד, זה סגן אלוף זה, מה זה סמך? זה שם של פרנסה. יום אחד היה פורים, בא לרב, אומר כבוד הרב, השם הקדוש הזה שומר עלי חזק. תגיד לי כבוד הרב, שמת פה איזה שם מאוד מיוחד. אומר לו הרב, כן, מיוחד ביותר. אומר לו הרב, תגיד, מה השם הזה? אומר לו סמך א' למד ראשי תיבות, סוף אדם למיטה. אף אחד לא נשאר פה. סוף האדם למיטה. מה חשבת סגן אלוף, הלכתי לעשות אותך? אף אחד לא נשאר כאן. סוף אדם למיטה. אם כן, במפתח הזה יש אותיות סמך א' למד, יש אותיות פ' ב'. פ' ב' פרנסה בריאות. ועוד חקוק עליו ברכת השם יתעשיר. יש בו כוח, שפע, פרנסה, הצלחה, עושר, מזל וברכה. ותשמעו מה הם כותבים, זה לא פשוט. מי שלוקח על עצמו את המפתח הזה, של הישועות הזה, מנטרל מחסומים כלכליים ומבטל חובות. מנטרל מחסומים כלכליים ומבטל חובות. כך כתוב, זה לא אני אמרתי, יש להם גם אתר באינטרנט, מספר קטלוג 141-703, מי שרוצה להזמין.
איך מייצרים את התליון הזה? התליון הזה נוצר במוצאי שבת הראשון אחרי ראש חודש העברי, הוטבל במקווה על ידי מי? על ידי חברת תכשיטי מקובלים האריזל. תכשיט בעל חותמת מקורית של האריזל וחותמות קרטורה. לא יודע מה זה. הנה יש חותמת של האריזל, השחור הקטן שאתם רואים פה. חותמת האריזל תכשיטי מקובלים 1534. התליון מגיע עם שרשרת מכסף טהור שהוטבלה גם היא במקווה. הרמתי טלפון היום, אמרתי רבותיי, אני רוצה גם כן מפתח אחד כזה, מנטרל חובות. מסכנים כמה אנשים מקבלים התקפי לב בגלל חובות, בגלל... לא פשוט, שאנשים מחתנים ילדים, שאנשים זה לא דבר פשוט. מפתח שמנטרל חובות, רק תשים אותו איתך, הכל מסתדר, הכל זה. הרמתי טלפון, אמרו לי, חביבי, לא יקר, אתה שולח לנו, מפקיד לנו 690 שקלים, בצירוף דמי משלוח, עוד 40 ומשהו שקלים, שולחים לך את זה לבית, הכל מסתדר. עגול 750 שקל, תן להם, אתה תקבל את כל הישועות. אשרי המאמין, רבותיי. התורה לא לימדה אותנו דברים כאלה. התורה לא לימדה אותנו שלהסיר עניות ולנטרל חובות, זה אם תיקח איתך מפתח עם שמות קדושים. זה תן לסנדלרים, כדוגמת שעריו של רבי מאיר בעל הנס בחצרות, למכור בקבוק מים ולמכור גם כן מפתח כזה, להתפרנס ממשהו. אבל על פי כוח התורה הקדושה אין בזה כלום. יש בזה רק דבר אחד, בעיה שלא תכניס את זה לשירותים אם כתוב על זה שם קדוש. זה מה שיש. יותר מזה אין בזה שום סגולה, לא שתאחז את זה ולא שתתלה את זה בבית ולא שתעשה עם זה כלום. על פי התורה יש דרך אחרת, איך עוקפים את העניות? מה הדרך הזאת? בואו נקרא בזוהר בקטע הבא. ואמר שמי שפגם בעוד ברית, אספתה דילה מאי לאו עלמה, הרפואה שלו מאי שינצל מעונשי עולם הבא. ואמר אורייתא, רק לימוד התורה, רק לימוד התורה, והיינו יחד עם תשובה אילה. תחזור בתשובה ותלמד תורה. והתמר בה שנאמר בתורה עץ חיים היא וגומר שנותנת חיים ללומדיה, והיא הסבתה לכל מרעין. התורה היא מביאה רפואה לכל המחלות, כי כל העוסק בתורה יסורים בדלים ממנו. כמה דעת אמרת, כמו שנאמר רפאות תהי לשריך ושיקוי לעצמותיך. פירוש השקעה למוח שבעצמות, כי התורה היא רפואה לכל גוף האדם. מה קורה עם העניות? בואו נקרא את הקטע הבא. ואם תב בתיופתא, אם האדם שב בתשובה אילה. מה זה לחזור בתשובה? דבר ראשון, אני לא חוטא יותר, זה נקרא לחזור בתשובה. דבר ראשון, אני את זה יותר לא עושה. אם האדם שב בתשובה אילה על מה שפגם בברית מילה, נחית על סם חיים די שכינתה, יורד עליו סם חיים שהיא השכינה, והתמר בה וגם נאמר בשכינה, ושב ורפא לו, דהיינו מאלן מילן מרעין, שהוא מתרפא על ידי השכינה מאלו מיני הנגעים והמחלות. ומפרש שהסם חיים הוא מחיה לממיתה דעניותה, מחיה אותו ממיתה של העניות. רבותיי, זה הזוהר אומר שמי ששב בתשובה על פגם הברית ועוסק בתורה, התורה מחיה אותו ממיתה של העניות. כמה דעת אמרת, כמו שנאמר והשיבו וחיו, כי תשובה מחפרת על הכל ומועילה להינצל ממיתה ועניות וצרעת. וכן הוא בכללות ישראל, דישראל בזמנה דהינון עניים, כי אם ישראל בזמן שהם עניים, רצה לומר שהם בגלות, המענה אותם ביותר קרויים מתים, אז הם נקראים מתים, בגינה הוא יתמר, בשבילם נאמר שובו וחיו, כי על ידי תשובה יזכו לצאת מן הגלות ויזכו לצאת מהעניות. זה הדרך שמנטרלת חובות. למה אדם מגיע לידי חובות? כי יש לו חובות בינו לאביו שבשמיים. בגלל שיש לאדם חובות למעלה בפנקסים של בית דין של מעלה, אז יש לו חובות פה עם אנשים בבית דין של מטה. אבל אדם שמוחק את התיקים העליונים ושם אין חובות, גם כאן אין חובות. זה עובד זה מול זה, וכך אומרים לנו חז"ל,
כל העוסק בתורה מזונותיו מצוין ונכסיו מצליחים לו. זוהי גמרא מפורשת מסכת עבודה זרה. אמר רבי ישוע בן לוי, דבר זה שאדם עוסק בתורה יזכה לפרנסה, כתוב בתורה, בנביאים ובכתובים, שכל נכסיו מצליחים לו. כתוב בתורה, ושמרתם את דברי הברית ועשיתם למען תשכילו את כל אשר תעשון. אם ושמרתם את דברי הברית, שמרתם על דברי התורה, תשכילו בכל אשר תעשון. אם זה בנביאים, כתוב בספר יהושע, לא ימוס ספר התורה הזה מפיך, למען תשמור לעשות, כי אז תצליח את דרכיך, ואז תשכיל. אם זה בכתובים, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה, והיה כעת שתול על פלגי מים, וכל אשר יעשה יצליח. אם כן, אדם שעוסק בתורה, למה עוסק בתורה? כי האדם שעוסק בתורה, הוא יודע איך לא לחטוא. כשאדם בא לשיעור תורה, הוא מקבל כוח וחסינות, איך להיזהר, וגם אם הוא נפל, איך לצאת משם מהר. לכן התורה היא הכוח לתשובה. איך אנחנו אומרים בברכת התשובה בכל יום? השיבנו אבינו לתורתך, קודם כל תורתך, והחזירנו מלכנו לעבודתך, לתפילה, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. קודם כל תורתך. זו ברכת התשובה. אי אפשר לחזור בתשובה בלי לבוא לשיעורי תורה. אדם חושב שהוא חוזר בתשובה וחושב וזה, אבל הוא מרמה את עצמו. רק אם באים לשיעורי תורה יודעים איך לתקן, מה לעשות, ממה להיזהר יותר, ועצם הנוכחות שיושבים ביחד, ורבים יושבים ביחד, וכל המטרה של הרבים זה רק להתקרב לאבא שבשמיים, זה נותן כוח והגנה ורושם לכל השבוע, לכל יום, כשאדם נמצא אחר כך בחוץ, שיש משהו ששומר אותו יותר. לא רק אדם שעוסק בתורה, אלא עוסק בתורה גם המכבד את התורה. עוסק בתורה, מכבד את התורה ואת לומדיה. אומרים חז"ל, תכף לתלמיד חכם, ברכה. ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף. איך אדם זוכה לברכה? על ידי שיודע לכבד את התורה ואת לומדי התורה. זוהי זכותו. אדם זה שבא ללמוד תורה הוא ניצל מעניות. למה הוא ניצל מעניות ומכל הקשיים? כי עצם זה שבאים ללמוד תורה זה לא קל. זה עצמו קושי. ומי שיוזם ומכניס את עצמו לקושי, לא צריך כבר קשיים אחרים. מי שחטא בנשים אסורות, צריך שיבוא עליו קשיים לנקות אותו. אבל אם הבן אדם מכניס על עצמו קשיים, שהקשיים הוא בא לשיעור תורה. ערב הוא עייף, הוא רוצה ללכת לישון. סוף יום, הראש כואב, בחוץ גשם, בחוץ זה פתאום עליו מפה, זה משם. אבל הוא מכריח את עצמו ונודד לשבת בשיעור תורה. אתה הבאת על עצמך יסורים, עינית את עצמך, לא תצטרך יסורים אחרים. נקרא את זה בקטע הבא בזוהר, עמוד ג'. אומר הזוהר הקדוש ואמר אחי ינון, כך נענשים אלו הפוגמים בשכינה נקראת בת שבע, אלן דנחתין לשבעה מיני עניות האלו שיורדים לשבעה מיני עניות שהם כנגד שבעה מדורי גיהנום. הנה מה שאמר שיש שבעה מיני עניות, מובא במדרש שוחר טוב על הפסוק על תגזול דל. 7 שמות נקרא עני, זה לא סתם מילים נרדפות. עני, אביון, מסכן, דל, דח, רש, מח. ומפרש, עני כמשמעו. אביון שהוא מתאווה לכל דבר. מסכן הוא מסוכן בחייו. דל מנכסיו. דח שהוא מדוכדך. רש שהוא מתרושש. מח עד ההסקופה התחתונה. בפשטות ביור המילים זה מילים נרדפות רק משמעות אחרת, אבל לא רק 7 יש 7 בכוונה כנגד 7 מיני מדרגות גיהנם. מי שעובר את אלו 7 דרגות האלה בחייו כאן לא צריך להיכנס ל7 מדרגות גיהנם. אבל אדם שלומד תורה ומכניס את עצמו לכל סוגי הגיהנם פה ולכל הקשיים שלו, לא צריך לא עניות ולא כלום. וזה התיקון שלו. הנה התפלל משה ואמר, והם תוקו לרגליך. זה פרשת וזאת הברכה.
דהיינו, אלה נינון דם חטטין רגליון ממדינה למדינה ומאתר לאתר. אלו הם המחטטים רגליהם, ממדינה למדינה ומקום למקום. מחטט רגליו, הכוונה בן אדם נודד. למה הוא נודד? לישא וליתן במשא ומתן דאורייתא. לישא וליתן במשא ומתן של תורה. במקום לשבת בבית הוא נודד עכשיו לבית הכנסת, לבית המדרש. יכול להגיד לך, יש טלוויזיה בכלבים, בזה רואים שם כל מיני שיעורי תורה. יש דברים כאלה, טלוויזיה, יש כל מיני שיעורים, ערוץ ההוא, ערוץ הזה, כל מיני דברים. אבל הבן אדם, מה? לא כלבים, כבלים אתה אומר. האדם, יש נחשב, אבל זה נחשב, לא יודע מה הולך שם. אני לא ראיתי אף פעם בחיים שלי, אני רק שמעתי שיש דבר כזה. אבל בוא נניח, עזוב, אתה יודע, בוא עזוב את הטלוויזיה, בוא נניח יש דיסק שהאדם שם ורואה באמת, אתה יודע, אפילו השיעור שלי. רואה אותי אפילו שם, יושב ורואה כרגע דיסק הקלטה ושומע. אבל הבן אדם לא נדד ברגליו. לא הטריח את עצמו. הוא יושב כרגע בבית עם כוס חם, סביב השולחן, במיטה. זה טוב, אחרי שעשית גם דברים אחרים. אבל זה שנדד, כיתת את רגליו. והלך וישב עם כולם, על כיסא ולא במיטה ולא בבית שלו, אלא בקדושת בית כנסת ועם כולם וכו'. אותו אדם הטריח את עצמו, זה שכרו שלא צריך איסורים אחרים. אל דאזלין מטולטלין מאתר לאתר, לפי שהולכים מטולטלים ממקום למקום, מתחשיב להם כגלגול. נחשב להם כמו גלגול, בזה יכופר עוונם. לשבע מיני עניות, כשבעה מיני עניות שעוברים על האדם בחייו. התחשיב לה לברנש כשבע מדורין דגיהנום, נחשב לו לאדם כאילו היה נידון בשבעה מדורי גיהנום אחר מותו. כי מאחר ששב אל השם בכל ליבו, הקדוש ברוך הוא אוהבו ומרחם עליו, לכן מייסרו בעולם הזה בשבעה מיני עניות כדי להציל אותו משבעה מדורי גיהנום. אבל מה עושה האדם? מטריח את עצמו ומכניס על עצמו שבעה מיני גיהנום. הוא מטריח את עצמו לבוא ללמוד תורה, וזה קשה לו כמו גיהנום, קשה לו כמו עניות, קשה, קשה, קשה. אבל הוא בא. אתה בא לשיעור תורה, אתה תורח על התורה, לא צריך יותר איסורים אחרים. ובגינדה, ובשביל זה אמרו חז"ל, בוא תראה מה יהיה הסוף של הבן אדם הזה. כל המקיים את התורה מעוני. רצה לומר שמייגע את עצמו על התורה, קשה לו קשה, והוא בא בתור עני, בתור קושי. סופו לקיימה מעושר, הוא לא יישאר אף פעם ככה. רצה לומר שיזכה להשיג ולהבין בתורה בעשירות והבנה יתרה. לא רק מתוך ממון, אלא גם כן השכל שלו ייפתח עם הזמן. כי יש אדם שהעץ הרע מייאש אותו, אומר לו אתה בא, חצי נרדם, חצי סופר את הפלורוסנטים, חצי מסתכל על המחוגים, חצי הראש מתנדנד, לא קולט, אז בשביל מה באתי בכלל? אל תדאג, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך, אתה איך שאתה וכמות שאתה. תעשה את שלך תבוא. מה יהיה עם הזמן? עם הזמן יעשירו אותך במוח ובממון. ואיו, וזה הכוונה, מה שאמרו חז"ל, האהבה בסופה, דהיינו שיתעום בסוף טעם אהבת התורה. אבל הפוך מה קורה? כל מנדלה מקיים לה מעושר, לשון המשנה שם שכל המבטל את התורה מעושר. רצה לומר בחמת תרדת עושרו, אין לו פנאי לקבוע עיתים לתורה, יש לו הרבה עסקים, אין לו זמן לבוא לשיעור תורה. לא יקיימה מעוני, רצה לומר סוף שיבוא לידי עניות ולא יהיה לו פנאי לקבוע עיתים לתורה, חס ושלום. על כן נאמר בתורה, תורה ציווה לנו משה כדי לשומרה ולעסוק בה, ואם לא יעסקו בה ולא ישמרו מצוותיה, אז מורשה קהילת יעקב. מה זה מורשה? יבוא עניות לישראל, חס ושלום, שם קהילת יעקב. כי מילת מורשה דה מסכנות הוא, זה עניות. כמה דעת אמרת, כמו שנאמר השם מוריש ומעשיר, מלמד אלה תהיה מסכנות על ברתי די יעקב, מלמד שלא בא עניות לביתו של יעקב שהם ישראל, אלא על דלה התעסקו בפיקודין דאורייתא, אלא בשביל שלא עסקו במצוות התורה. זאת אומרת, מסקנת הזוהר היא כזאת, אדם שחטא, אדם שפגם, צריך לנקות את העוון. אם הוא פגם בפגם הברית, שזה דבר שכמעט אין אדם שיכול להינצל מאיסור נשים, כל אחד בבחינה אחרת. יש אחד בשמירת העיניים, יש אחד בזה, אבל זה דבר שהוא כמעט, אומרים חז"ל, גזל ועריות, נפשו של אדם מחמדתן, רחמנא ליצלן. אדם שפגם בדברים אלו צריך לנקות את זה. הקדוש ברוך הוא שהוא אבא שלנו לא אוהב ולא רוצה להשאיר את הבן שלו עם כתם מלוכלך.
אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא על האדם ייסורים. בפרט כמה שהבן אדם חוזר בתשובה יותר ורוצה יותר לצאת מזה, באים עליו עוד ייסורים. מה מטרת הייסורים? כנגד מה שנהנית בצד השני, עכשיו כשאתה מצטער אז הכתם הולך ומשתפשף ונתאר. יש עכשיו לאדם ברירה. אם הוא רוצה הוא יכול להישאר בייסורים האלה שבעיקרם הם עוני, ובזה יתכפר עוונו, אבל יש לו גם דרך עקיפה. שהוא יכול להכניס את עצמו לייסורים, שזה לימוד תורה, וזה הטוב ביותר, ובזה שהוא מכריח את עצמו לשחרית, מנחה, ערבית, שומע אברהם? לא קל, אבל הוא מכריח את עצמו, שחרית בציבור, מנחה ערבית בציבור, לא קל לו לעזוב הכל באמצע היום וללכת להתפלל עכשיו. לא קל לו, זה קשה לו, 7 מדורי גיהנם עכשיו זה בשבילו. לפעמים הוא צריך לקחת מונית מהמקום שהוא נמצא, להגיע לבית הכנסת, להתפלל של 10 דקות האלה ולחזור, והוא עושה את זה. מי שהולך בדרך הזאת של התורה, הוא לא צריך לא עניות ולא איסורים אחרים, ואדרבה, התורה הזאת תנחה אותו ותביא אותו לתשובה שלמה, וזו המעלה הגדולה ביותר שיש לאדם. רבנו הרמב"ם פוסק להלכה, והוא כותב, כל איש מבאי העולם, אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל עמוד לפני השם לשרתו, ולעובדו לדעה את השם. בא בן אדם מחליט, אני לוקח את עצמי בידיים. היה מה היה, שרפתי 20 שנה, אחד שרף 40 שנה, אחד 60 שנה, אבל יום אחד פותח את העיניים, אומר, די, עד כאן. כל הסימנים מבחוץ, מבפנים מראים כבר פעמי משיח עומדים להגיע. אתה לא יודע מה, פסוקים שלמים מתקיימים, תפתח פרק, ישעיה, פרק י"ט לדוגמה. מה כתוב שם? וסכסכתי מצרים במצרים איש באחיו. ישעיה, פרק י"ט, פסוק, אחרי פסוק. תפתח, תראה מה אומרים הנביאים, מה אומרים הכתובים. אתה רואה איך כל החזונות הולכים ומתממשים, מדרכים שאתה לא חושב. כל דרך שאתה לא פונה, הגאולה כבר בפתח, בפתח, בפתח. אז מה? שאני אתפס ברגע האחרון ככה בלי תשובה? רק אני אהיה מעקף את הגאולה, מחליט האדם, יהיה מה שיהיה, ריבונו של עולם, עזוב אותי השידוך שלי, עזוב אותי הפרנסה, עזוב אותי מכל מה שיש לי. אני רוצה, ריבונו של עולם, לא להיות רחוק ממך. לא רוצה להיות רחוק ממך, ריבונו של עולם. נכון, עשיתי מה שעשיתי. אבל אני רוצה את הקרבה שלך, אבא שבשמיים. מחליט הבן אדם, אז איך עובדים אותך? שיעור תורה כל יום, ושחרית מנחה ערבית. זה נקרא יהודי. כל יום שיעור תורה. ויום שהוא לא יכל, היה לו אונס משהו, קח איזה דיסק, שב שעה עליו. שמע את זה, תשלים. שיעור תורה כל יום, ושחרית מנחה ערבית בציבור. כמה שיותר קשה, התיקון יותר קרוב. כותב הרמב"ם, מי שהולך בצורה כזאת, ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם. הרבה מניעות והרבה תרדות והרבה חשבונות יש בחוץ. הרי זה יתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. תגיד, מאיפה יתפרנס אחד כזה? סוגר את החנות באמצע, הולך עכשיו לעבוד, עוזב את העבודה מפה, הולך עכשיו להתפלל, איזה פרנסה תבוא לו? עושה חורים בכל העבודה. כותב הרמב"ם והוא פוסק להלכה, ויזכה לו הקדוש ברוך הוא לאדם הזה בעולם הזה דבר המספיק לפרנסתו, כמו שזיקה לכהנים וללוויים. גם כהנים ולוויים לא היו עובדים, הקדוש ברוך הוא סידר להם פרנסה. גם אחד כזה שבשביל השחרית מנחה ערבית ושיעור תורה הוא מבטל מהפרנסה שלו, הקדוש ברוך הוא יזכה לו, יסדר לו את הפרנסה שלו, אל תדאג. בוא לשיעור תורה, אם תבוא לשיעור תורה, תדע איך להתנהג, תדע הרבה דברים וחוכמות ויסודות, חוץ מכל המוסר. כמה דברים יש לנו שהם דברי חוכמה שנמצאים בתוך התורה, כמה הנהגות, אתן לכם דוגמאות ספורות. יש אדם, קוראים לו אבא, זה השם שלו. יש אנשים, אני גם מכיר היום, קוראים לו אבא, וכל העולם קוראים לו אבא, הוא נולד קראו לו אבא. צריך לדעת ההלכה, אם הבן קורא לו אבא, עבר על איסור תורה. כך כותב רבנו החידה בשם הגדולים. למה? כי האבא זה שם העצמי של אותו אדם. הבן שלו אסור לו לקרוא לו אבא. ואותו אחד לא למד תורה, אז הוא לא יודע, אז הוא קורא לו אבא. עבר על איסור תורה.
יש דברים שאתה תלמד לא בתור הלכות, אלא תלמד אפילו בטבעי העולם, מה שגעונות ומה סגולות. ראית בני אדם מסיידים את החדרים, במרוקו נהגו בעיקר לסדר את החדרים באיזה צבע? תכלת. למה דווקא תכלת? לא עין הרע. תכלת זה צבע השמיים, זה דבר ראשון, אבל דבר שני, צבע התכלת מבריח את הזבובים. כל מקום שצבוע עם תכלת מבריח זבובים. כן, מבריח את הזבובים. מי שחולם על תכלת, מי שיש לו חנות שקוראים לה תכלת, זה על אחת כמה וכמה, לא צריך לשים שום קטלן ניטושים. יש דברים סגוליים שאתה לומד אותם מתוך התורה. יש תראה בתים שמים פרסה של סוס, נעל של סוס בכניסה. מאיפה יצא המנהג הזה לשים נעל של סוס, פרסה? תשמעו מה כתבו הספרים. אלו שנהגו לקבוע נעל של סוס על מפתן הבית או על המפתן של בית המסחר, ניחוש כנגד עין הרע, זה מנהג שטות ולקוח מהיוונים שהאמינו באלילים. ועל זה כתבו הספרים, שקר הסוס לתשועה. היא אמונה תפלה, הזיות ושטויות. אז האדם לא יודע, הוא בא לשיעור תורה, הוא לומד. פרסה של סוס, לתלות, זה שיגעון, זה טירוף הדעת, זה פולחן של עבודה זרה. ככה עשו היוונים. ביהדות אין לזה שום מקור. איך לומדים את כל הדברים? באים לשיעור תורה. תוכל לדעת גם אם אתה אוכל תאנים, למה התאנה יש לה חלב? נסה לסחוט תאנה, יש לה דבר כזה לבן בפנים. למה בתאנה יש את הדבר הלבן הזה? ולמה האגוז, החוטים שלו בפנים הם אדומים? נו, יוסף עם שלם, אתה צריך לדעת. כתבו המקובלים, תשמע, אשת השטן, ששמה למד יוד למד יוטף, היא עושה מושבה באילן האגוז, בזמן עידותה. ולכן באגוז אתה תראה כמו ורידים אדומים. ולכן לא טוב ומסוכן על פי הקבלה לשבת בצל של אילן אגוז. למה? כי אשת השטן מקננת על אילן אגוז. מה קורה עכשיו עם התאנים? בזמן ליבונה של אשת השטן, שהיא יושבת 7 נקיים, אז היא יושבת בצל אילן התאנה. ולכן אתה תראה שלתאנה יש כמו חלב בפנים. אם תיקח עלה, תראה שיוצא ממנה דבר כמו חלב. עכשיו למטה, למה בתאנה יש את המועל כמו חלב לבן, ולמה באגוז יש ורידים אדומים? כל הדברים האלה איפה כתובים? באיזה ספרי מדע או טכנולוגיה או בוטניקה? איפה כתובים כל הדברים האלה? בתורה, תורת השם. למה תינוק שאישה מתחילה להעניק, היא מתחילה להעניק אותו דווקא מצד שמאל ולא מצד ימין? היא צריכה דווקא מצד שמאל ולא מצד ימין. למה? יש לזה גם טעם. כי החלב שבצד ימין הוא יותר מתוק משל צד שמאל. אז מה אם החלב שבצד ימין יותר מתוק משל צד שמאל? אז למה היא מניקה אותו דווקא משמאל? למה מתחילה מצד שמאל? למה? אם החלב שבצד ימין יותר מתוק מהשמאל, איך תלמד בספר מבוא שערים של רבנו האריזל ותלמד על זה סודי סודות. כן, זה לא פשוט. למה החלב של האישה בצד ימין יותר מתוק מצד שמאל? למה? סודי סודות בספר מבוא שערים של האריזל. למה תן לתינוק שינק מפה ולא משם? כן. למה שמים עגילים לילדה באוזן, אתה יודע? ומאיזה גיל שמים עגילים? אומר המדרש, כאשר ילדה הייתה מגיעה לגיל בגרות, שזה 12 וחצי, 13, היו לוקחים אותה אצל הצורף לנקב את האוזניים, ושלא יישאר סתם חור, היו שמים לה עגיל. למה? כי אחד מהכללות שהתכללה האישה, זה משום של הכנעה ושעבוד לבעל. ומרגע והייתה מגיעה הבת למצב שהיא ראויה להינשא, היו עושים לה עגיל באוזן כמו עבד שעניינו הכנעה.
ורצה אדוניו את אוזנו במרצע. אין שום מקור לעשות עגילים לבת 2 ולא לבת 4. המקור התורני זה בת 12, כך כותב בספר נהגו העם, ומביא את זה בשם פרקי דרבי אליעזר פרק י"ד. אתה תבין שלכל דבר יש משמעות בחיים. למה עגיל בגיל כזה? למה עושים לבת כזה? לא שיש איסור לשים לילדה בת 4 עגילים. מותר, אבל תדע שהיה משמעות. כן, תדע שהיה משמעות. למה סיפרו ילדה לפעמים, או אישה בתספורת של בן? בדרך כלל אסור לעשות ככה. לא יהיה כלי גבר על אישה. אבל למה לקחו בחורה או אישה וסיפרו אותה בתספורת של בן? המנהג היה בפרט במרוקו, אישה שזינתה, היו פשוט מספרים אותה כמו בן שהייתה מתביישת להוציא את האף שלה החוצה מהבית. היה מטרה לבייש אותה, כן. יש הרבה פרטים, הרבה עניינים. למה אתה רואה פרח של שושנה ותסתכל כמה עלים יש לה מסביב? למה 11 עלים כאלה? למה 5 בגוון כזה? למה 6 בגוון כזה? למה אבקנים יוצאים בצורה כזאת? כל זה יש בו סודות וסודי סודות. מה ההבדל בין אפרסמון לבין הפריון? הרב, איפה כתוב על השושנים? כי אני מגדל. בתחילת הזוהר, דף ראשון, ספר הזוהר, דף א' עמוד א' בראשית. יש לך של אבא שלך, גמרת אותו 101 פעם כבר את ספר הזוהר. אז תחזור עכשיו, אבל בהתחלה, דף א' עמוד א'. איך שמתחיל הזוהר, הדף הראשון בכלל בזוהר מתחיל לדבר על השושנים ועל העלים. למה ולמה ולמה, איזה סודות, איזה ייחודים יש בזה, איזה עניינים יש בזה. העולם מתוכנן בצורה יפה. אז אומרים לבן אדם, בוא שב בשיעור תורה. א', תלמד דברים משכילים. תלמד חוכמה שלא תוכל ללמוד אותה בשום מקום אחר. אבל חוץ מהחוכמה הזאת יש לך גם תיקון. אתה לא תגיע למצב של עוני. גם אם חטאת עבית פשעת, מעניות אתה תצא. ואם בכל זאת ראית בן אדם שעוסק בתורה, ואם כל זאת יש עליו קשיים של פרנסה. כמו שיש הרבה אברכים או אנשים שעוסקים בתורה וקשה להם. בואו נקרא בעמוד ד'. ואמר עוד, העניות לתלמידי חכמים היא ומוות לגופה דבעירן. העניות לתלמידי חכמים הוא מוות לגוף הבהמי שלהם. כלומר שנפש הבהמית שלהם נכנעת על ידי העניות. אבל רוח ונשמה דקדושה שלו מתעלים בייסורים, מפני שהם ניזונים משפע התורה. דמזונה דאורייתא, כי מה שמקבל שפע מזון רוחני על ידי לימוד התורה, הוא מזונה דנשמתא ורוחא ונפשא, הוא מזון של הנשמה ורוח ונפש. אם אני אעבד את מה שלמדנו כאן, בשביל מה האדם צריך הרבה כסף? בשביל מה האדם צריך וצריך וצריך וצריך? בגלל שיש לו זמן מיותר לפנק את הגוף שלו. זה הכל. הוא רוצה לאכול ארוחת ערב דווקא על האש, ודווקא מתכנן איך הוא יאכל ואיזה סוג סלט הוא יעשה, ואצל איזה אבו ברווז הוא יאכל הערב. למה? אין משהו שמעסיק לו את הראש. אבל בן אדם שהיה משהו שתופס לו את הראש. תארו לעצמכם, בשעה תורה שישבנו ולמדנו, שומע אברהם בן מיכל, בשעה הזאת שאנחנו יושבים ולומדים כרגע תורה, לדוגמה, יש לך ראש, חשבת עכשיו לאכול שווארמה באמצע השיעור? הראש שלך לא היה מונח בזה, למה? היה לך משהו אחר שמילא לך את הראש. אם הראש מלא, אפילו בדברי חוכמה, אפילו לא של תורה, אפילו לא של תורה, הראש חושב בעסקים, או הראש חושב במשהו, הבן אדם שוכח מכל הדברים החיצוניים. יש משהו שמספק את הנפש. אם הנפש מלאה, אז לא מרגישים את הגוף. אומר הזוהר הקדוש, אם ראית תלמיד חכם, אם ראית אדם שיושב ועוסק בתורה, ועם כל זאת אין לו את הלוקסוס שמסביב, זה התיקון שלו, הוא לא צריך את זה. הוא ממלא את הנפשיות שלו, הנפש שלו מלאה, מה הוא צריך בגוף? אחרי הכל אפשר לחיות, וכולם חיים מאותה פרוסה ומאותו דבר ומאותו הכל. אז אחרי מה אתה רץ? אבל האם ככה יהיה תמיד? או פעם זה ייפסק? זה הקטע האחרון בקונטרס. אמר להם מתי לרבי אלעזר ורבי אבא. ולמה רית לכון דפיקודה דמלכה יהיו? רמז להם שאפילו יהיה לבעלי תורה עניות ודלות בעולם הזה. לא ישיתו לב עליהם, כי זהו רק עדייתי עודת עין חמרה, שהוא מלך המשיח שיבוא במהרה, והנה שכרו איתו ופעולתו לפניו לשלם שכר טוב לכל עמלי תורה.
גם אם ראית שעסקת בתורה ועדיין בפרנסה לא יסתדר כמו שחשבת, אל תדאג. יבוא הזמן, העוונות מתכפרים, יבוא מלך המשיח, ואז תראה את התוצאות, כמה הרווחת וכמה חטאים נמחקו. סופו של דבר, רבותיי, אני רוצה לסיים את השיעור בעיקרון בפתחנו בו, והוא למדנו שאנחנו נמצאים בימי השובבים. למדנו שאחד הדברים הקשים ביותר שמביאים את האדם לידי עניות זה מי שזורק טיפות לא במקום הנכון. במקום לתת במקום הנכון באשתו, אותו אדם מפזר את פירורי הלחם, את טיפות הזרע במקומות האסורים, ואין תקנה לאדם כזה אלא אם כן יסבול עניות, רחמנא ליצלן, או שימיר את העניות הזאת בעסק התורה. כשאנחנו מדברים על האדם, זה לא דווקא על האדם, זה גם אשתו של האדם, יש לה חלק בזה. אדם שדואג שאשתו תלך בצניעות בבית, אדם שדואג שהבנות שלו ילכו בצורה נכונה, אדם שלא עובר על איסור תורה, לא תחלת ביתך לאזנותה, רחמנא ליצלן, שלא גורם לבת שלו שתהיה מחטיאת הרבים, זה אדם שלא מונע את הפרנסה, והדברים אפשריים. מסירות נפש היה לאבותינו ולאבות אבותינו בכל הדורות על ענייני צניעות. ואני רוצה לסיים את השיעור בסיפור. סיפור הזה סיפר אותו ראש ישיבת אור החיים, הרב ראובן אלבז שליטה, הקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. הוא מסופר עוד בהרבה מקומות, אבל אני אוהב לומר דבר בשם אומרו. סיפור אמיתי בדורנו. אחד מהעובדים בחברה קדישא בירושלים היה נוכח בשעת מעשה. יום אחד באה אישה בוכה אל החברה קדישא, והיא אומרת, בעלי נפטר. אני מבקש שתסדרו לו קבורה. על פי המבטא שלה, רואים שהמבטא שלה לא תקני, עברית תקנית. שואלים אותה, מה השם שלך? מה השם של בעלך? בהורים שלה? מאיפה באתם? הבינו שהם עולים חדשים, שעלו כאן לארץ, אבל כל השמות של ההורים והמשפחה, כולם יהודים מובהקים. שואלים, יש לכם בנים או מלווים? אין, לא בנים, אנחנו עררים, רחמנא ליצלן, רק האיש והאישה. עולים חדשים, רק האלמנה בוכה, והיא מבקשת מהחברה קדישא שיגברו את בעלה. חברה קדישא שנקראים כשמם כן הם, והלוואי והיו בכל מקום כן הם, חברה קדושה. הם לוקחים את הנפטר בלי הרבה טענות, ועומדים להוריד את הגופה שלו אל הקבר מכוסה בטלית. כשהם באים להוריד את הנפטר לקבר, אומרת האלמנה, מרימה עיניים ואומרת להם, רגע, הרי נוהגים לומר כמה מילים, הספד, אני חושבת, לפני שקוברים בן אדם. איך אתם מורידים אותו כך לקבר? הם אומרים, כן. חברה קדישא עוצרים רגע, ואומרים, כן, צריך להגיד הספד. אבל אין בינינו אף אחד שמכיר את הנפטר. אנחנו לא יודעים מה לומר. את מגיעה כעולה חדשה, לא מכירים אותך, לא מכירים את בעלך. אנחנו לא יודעים מה לומר הספד. אם כך אומרת האישה, אני אומר דברים. אני אדבר בקצרה הספד על בעלי. קמה ואמרה, בעלי היקר, אין לנו בן שיאמר אחריך קדיש. אבל זכות הקדיש לא תחסר לך שמה. בשמיים יודעים למה אין לנו בן. כי במקום שגרנו בחוץ לארץ לא היה מקווה. ולכן מיום החתונה חיינו ביחד ולבן לא הגענו. כששמעו החברה קדישא את דבריה, אמרו כל החברה קדישא קדיש על הנפטר, למרות שהבינו שהוא לא זקוק לקדיש של אף אחד. אלה זוג שחיו בתור יהודים ולא היה מקום טהרה, ולכן הם לא נגעו אחד בשני מיום החתונה, ולכן לא היה להם בן. כך במרוצת כל הדורות שמרו עם ישראל על קדושה, על טהרה, על הרחקה מאישה נידה, עם כל ההלכות ועם כל מה שיש מסביב. ואם אדם חס ושלום היה נופל, או קרא לו חס ושלום
איזה מעידה ביהדות מזה. הוא לא היה נותן מנוח לנפשו, ובעיקר בימים האלה שנקראים שובבים. שדווקא בימים האלה היצר הרע מתגבר יותר מכל ימות השנה. כי הוא יודע שבזמן הזה אפשר לתקן יותר. כותב רבנו האריז"ל, דווקא בשנה מעוברת, שזה השנה שלנו, שזה לא רק שובבים אלא שובבים תת, ראשי תיבות, שמות וארא, בו, בשלח, יתרו, משפטים, תרומה תצווה. אנחנו בשבת פרשת תצווה. נשאר לנו ימים סופרים עד השבת הזאת. זה הסוף של התיקון השנתי הזה. כותב רבנו האריז"ל, אדם שיתקן בזמן הזה, מתקן לא רק את השנה, אלא את כל ימי חייו. מה שחטא בנשים אסורות, מה שחטא בדברים של הוצאת זרע לבטלה, בכל ימי חייו. בימים האלה של השובבים אפשר לתקן. עדיין הרכבת בנסיעה. אפשר עוד לקפוץ על הרכבת בימים הקרובים. איך נחזור בתשובה על כך? תשובה משמעותה, דבר ראשון, חרטה. שאדם מערער בתוך ליבו ומתחרט, ריבונו של עולם, הסתכלתי במקומות אסורים, ריבונו של עולם, דיברתי דיבורים אסורים, ריבונו של עולם, עשיתי מעשים אסורים. זה מה שהאדם יודע ומתחרט על כך, ומקבל על עצמו יותר, יהיה מה שיהיה, אני לא עושה את זה. אני לא חוזר לשטויות האלה, חטאתי, עביתי, פשעתי. זה נקרא בעל תשובה גמור, אבל בתנאי, שימשיך לקבל על עצמו את הדרך לזה על ידי שיעורי תורה. אני מקבל על עצמי, יהיה מה שיהיה, אני בא לשיעור תורה, כי רק דרך השיעור תורה הזה, אנחנו מתחזקים ומתעלים עלה. ובזכות זאת נזכה אנחנו, בעזרת השם יתברך, לתיקון הברית בתוך שערכנו בית ישראל. הנה זאת בריתי איתך, בעזרת השם יתברך, נזכה לביאת משיח צדקנו, בעזרת השם יתברך בקרוב, בגאולה קרובה, ברחמים, אמן, כן יהי רצון. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא